את זה, ממש הרגשתי כאילו אני בקצביה. סי צבא. בריג'יט שוב נסחפת. 22 ניתוחים. My goodness. ממוש, את הולכת להיות. פמלה אנדרסון. יואו. בחמישי. מכורה לא נורמלית. בריג'יט נראית כמו בובת מין מתנפחת. איך ייגמר? בקיצור, דווקא שם סיליקון מפה עד אמריקה. השיפוץ הגדול של בריג'יט. הייתה נראית כמו הדג הזה. בונפחה. Party.